אני פה בבסיס חיל האוויר עם שר הביטחון והרמטכ"ל והמפקדים והלוחמות והלוחמים, גם בהגנה וגם בהתקפה של חיל האוויר, והצוותים הטכניים שמסייעים לפעולה הזאת. אני אומר לכם בכנות, הם עושים כאן עבודה מדהימה. הרמטכ"ל, ממך, דרך כל החיילים והחיילות שאני רואה פה, עבודה מדהימה, שמדהימה לא רק את האויב, שר הביטחון היא מדהימה גם אותי. ואני חושב שכל עם ישראל צריך להוקיר לכם את העבודה החשובה שאתם עושים, להגן על אזרחי ישראל וגם לתקוף את המרצחים ושולחיהם באיראן. אנחנו ממשיכים להכות בעוצמה באיראן. הטייסים שלנו מעל שמי איראן וטהרן וגם מעל שמי לבנון. חיזבאללה עשה טעות גדולה מאוד שהוא תקף אותנו. אנחנו כבר הגבנו בעוצמה ונגיב בעוצמה יתרה ונוספת. ממשלת לבנון צריכה להבין, והעם בלבנון צריך להבין, שחיזבאללה גורר אותם למלחמה לא להם, רק בגלל מותו של אותו מרצח המוני שאין להם שום קשר אליו. הם צריכים לדאוג לעצמם, וכדאי שיעשו זאת בהקדם. אנחנו נמשיך לעשות מה שדרוש להגנתנו. אנחנו ביום הרביעי של שאגת הארי, אנחנו שואגים